כתוב במגילת אסתר, בסעודה של אחשורוש והשתייה כדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. הרבה מאוד רמזים יש בתוך מגילת אסתר. יסוד אחד לימדו אותנו חכמנו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת מגילה. בכל מקום שכתוב המלך ולא מצוין אחשורוש, המלך אחשורוש, כשכתוב רק המלך, אנחנו צריכים לדרוש את זה גם על מלכו של עולם, על הקדוש ברוך הוא. שבדרך הסוד והרמז נרמס פה יסודות בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובפסוק שלנו כתוב, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהמלך, הקדוש ברוך הוא, ייסד בעולם לעשות מה לעשות כרצון האיש, כל איש ואיש. הגמרא דורשת איש ואיש, מי זה איש ואיש? מרדכי והמן שהיו ממונים על הסעודה. מרדכי מאיר בתוכנו רצונות וכיסופים לקדושה, המן מאיר בתוכנו, מחשיך בתוכנו רצונות וכיסופים לתאומה. וזה מה שנרמז בפסוק, שכן ייסד המלך, כך ייסד, כך הכין ותיקן הקדוש ברוך הוא את עולמו, לעשות כפי הרצון של כל בן אדם ואדם. אומר רבי נתן, כשאנחנו זוכים להתחזק ברצונות טובים, ולגלות את זה בדיבור לפני הקדוש ברוך הוא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להתקרב אליך, אנחנו רוצים אותך. אומר רבי נתן, על פי תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ב חלק שני בליקוטי מוהר"ן, שכשאדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ומתגעגע, והוא לא יכול להתקרב, אין ביכולת האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא, כי התאוות, המידות, ענייני העולם הזה קובלים אותנו בשרשראות. האדם לא יכול לעשות כלום, רק להתחזק ברצון, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב אליך. אומר רבנו בלשון הזאת, ועל ידי זה עסקי האדם לעלות מתכלית הירידה לתכלית העלייה, ועל זה נאמר, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. ועד רבה, אם ירידתו של האדם גדולה, כן תהיה גם עלייתו.